כל מי שאתם רואים פה, כל החבורה, זו חבורה שבאמת באה לפה עם המון המון רצון. ואין לי ספק שכשרוצים משהו, הוא יכול לקרות. גם צבי הנינג'ה היו רק 5, והגנו על העולם. תום דיבר ואמר, איך אני אביא דוגמה לצוות מנצח? ואז הוא כאילו סרק בעצם את כל הידע שלו. חשב על עצמו על כל מיני רגעים בהיסטוריה של האנושות שאנשים שיתפו פעולה, פרוצי דרך במדע, בפילוסופיה, בפסיכולוגיה, מלחמות חשובות והכל, ומהכל הוא מוצא דווקא את צבי הנינג'ה כדוגמה יותר משכנעת לעיתונאים לגבי פרויקט הנפט. זה היה יפה שהוא הגיע לזה. אני רק רוצה לומר דבר אחד, אני מאוד שמח שאתם פה, ואני רוצה להגיד שהחברה הזאת רצינית, ואחת הדרכים לדעת את זה, זה שתום קשתי שעומד פה, ויתר על קריירה של שוער שלישי של הפועל פתח תקווה בשביל לבוא לפה. זה היה קצת מביך, אתה בא להשיק חברה ולהנפיק אותה בבורסה, ופתאום אתה נתקל בברדק על הבמה, זה לא נעים. אז לקחתי יוזמה וניסיתי קצת לתקן. צהריים טובים, אני סמנכ"ל אנרגיה ירוקה. שמעתם עד עכשיו את הצדדים של החברה באופן אישי, ורק שאני כמובן. עכשיו בואו נהיה רציניים לרגע ונסביר לכם את מהות החברה. ניר הוא אדם בינארי, יש לו קומה ויש לו עירות יתר. אנחנו באמת מתכוונים לחפש נפט ולמצוא אותו. אז תתייחסו אלינו ברצינות, גם אם החבר'ה פה נראים לפעמים לא רציניים. פתאום באמצע מסיבת עיתונאים, למזלנו אגב, הוא התעורר מהקומה. אם נדע לתזמן את הדברים האלה, נוכל להשתמש ביותר בחברה. דרך אגב, זה גם נושא ששווה לחקור בבית לוינשטיין. נגיד, אריק שרון היה 7 שנים בתרדמת. אני בטוח שנירו, שהוא בתרדמת כבר שזה 40 שנה, מתפקד יותר ממה שאריק שרון תפקד. צריך לבדוק את זה.